להאזין לרדיו קול אחר 106 FM להאזין לרדיו אחרת. אז מילי, אנחנו באמת מדברות פה בתוכנית שלנו על מחלות נפש ככלל ועל מניה דיפרסיה בפרט. ורצינו לשמוע ככה את ההגדרה הרשמית של מהי מחלת המניה דיפרסיה בעצם. אוקיי, אז בעצם זה הפרעה במצב רוח שמתבטאת במצב רוח מרומה מצד אחד, שזה מה שנקרא מניה, ולחילופין במצב רוח ירוד, שזה הדיכאון. זה בעצם אפיזודות של פעם אחת מניה ופעם אחת דיכאון, והן יכולות בעצם להימשך בין שבועיים למספר חודשים, ובדרך כלל יש צורך בטיפול תרופתי. אוקיי, ובעצם יש רמות שונות של מניה דיפרסיה, את גם ככה ציינת את זה בגדול. נכון, נכון. הרבה מהן לא מצריכות אשפוז במחלקות פסיכיאטריות. יש גם סוגים, יש למשל הפרעה שהיא הפרעה ביפולרית סוג 2, שזה בעצם התקפים של דיכאון עם התקפים של היפומניה. שאז המצב של המניה לא מגיע למצב של אנשים שעושים מעשים שיכולים לסכן אותם. זהו, בואי תסבירי אולי למה הכוונה בהיפו, כי אנחנו ככה מגדירים את זה בנתונים יבשים, ואני רוצה שאומרים. כשאומרים שמישהו נמצא במצב מעני, שזה מצב שהוא מצב רוח מרומם, שהוא לא זקוק להרבה שעות שינה, שיש נפח דיבור מוגדל, שיש עיסוק, למשל פתאום הוא מרגיש שיש לו כוח לשפץ עכשיו את כל הבית, או לעשות קניות בצורה מוגזמת. הרבה פעמים גם זה מתבטא בהתנהגות שהיא חסרת שיפוט באופן מיני. ואז דברים כאלה בעצם יכולים לסכן את הבן אדם, ולמשל אנשים שפתאום יש להם איזה שהם מחשבות שהם יכולים לעשות, לקפוץ למשל מקומה שלישית ושום דבר לא יקרה להם. ואז במקרים כאלה שזה מניה, אז כבר צריך שמירה יותר צמודה. ואז הם גם מבצעים את זה בעצם במצב של מניה לרוב. אז בעצם כשחולה נמצא במצב של מניה חריפה, נקרא לזה במצב היפו, הוא קשיר לעבוד? איך מחליטים איזה חולה כן קשיר ואיזה לא, אם יש איזה רף? בכלל, אם במצב של מניה דיפרסיה בן אדם קשיר באמת לעבוד ככל אחד. במצב שיש ממש את ההתקף, והתקף מה שנקרא בעיצומו ולא תחת טיפול תרופתי, אז בן אדם לא יוכל לעבוד. הוא בעצמו גם רואה שהוא לא מצליח לעבוד, שדברים מתבלבלים לו, שהוא לא ישן בלילה, שהוא לא מצליח לעשות בעצם את מה שהוא עשה בדרך כלל. כשאנשים תחת טיפול תרופתי והם נמצאים במצב מאוזן, אז ברור שהם יכולים ללכת ולעבוד, ואין שום מניעה. ומה הטיפול שנותנים מעבר לטיפול התרופתי? האם יש צורך גם להיוועץ בפסיכולוג או פסיכיאטר מבחינת שיחות? אז זהו, שאנחנו בדרך כלל, הפסיכיאטריה וגם במרכז שלנו, מאוד מאמינים במה שנקרא טיפול משולב. וטיפול משולב זה לא רק הטיפול התרופתי. וגם בעצם טיפול בשיחות, וטיפול ביחד עם המשפחה, שבסך הכל הבן אדם זה גם הסביבה שלו, והסביבה שלו זה דבר מאוד חשוב שתהיה בתוך התמונה, כי הם יכולים הרבה פעמים לבוא ולהזהיר אותנו לפני שהבן אדם עצמו מרגיש שיש הידרדרות במצב שלו. אוקיי. זה תמיד חשוב שזה יהיה ביחד עם בני המשפחה. רצינו לשאול אותך גם על הרפורמה שנכנסה בבריאות הנפש, מה את... בואו נסביר עליה באמת קצת. ביולי האחרון נכנסה, אני משערת לעצמי שאת יודעת, רפורמה בבריאות הנפש שבעצם העבירה את הטיפול בחולי נפש לקופות החולים. נכון. את רואה בזה? אם עד היום בעצם מי שהיה מממן את האשפוזים ואת הטיפולים במרפאות, זה היה משרד הבריאות, זאת אומרת הממשלה, אז היום בעצם העבירו את זה לקופות החולים. נכון. אני חייבת להגיד שאנחנו טרם ראינו איזושהי הגבלה. זהו, זה בדיוק מה שאני באה לשאול אותך. בדיוק. אז אנחנו מהבחינה שלנו, הפסיכיאטרית, פחות ראינו הגבלה. כן, יש אנשים שהם קצת חוששים לגבי הקהילה לבוא למרפאות פסיכיאטריות, כי אז יופיע להם המחשבים של הרופא משפחה. זאת אומרת, כן ראיתי כמה תגובות כאלה, אבל בגדול בבתי החולים אנחנו עוד לא רואים שום דבר של... בסופו של דבר התיק הרפואי מופיע אצל רופאי המשפחה בלבד, או רופאים של הקופה בלבד, אז ממה החשש בעצם? יש חציון, תראו, החשש בעצם, שוב, אנשים כל הזמן מפחדים שהם ילכו למקומות עבודה מסוימים, והם יכולו למצוא עליהם פרטים עכשיו. לא לשכוח שעדיין יש דבר כזה שנקרא חציון רפואי. נכון. זאת אומרת, אם אדם לא מוותר עליו, אז לא חייבים לדעת כל הפרטים הרפואיים עליו.
אבל לפי מה שאנחנו הבנו, הבעיה היא, יש בעיה נוספת. אנחנו דיברנו במהלך התחקיר שערכנו עם פנחס בלחסן, אם את מכירה אותו, הוא הקים את פרויקט הסברה כולנו דגל לבן, שנלחם באמת בסטיגמה של מחלות הנפש. והוא טען שהרפורמה דווקא מחמירה את המצב, כי לא באמת מספקת טיפול ראוי לחולה, והוא אמר שהקצב שכל אחד, הקצב הבחון שכל מטופל מקבל, הוא בעצם מאוד מאוד קצר, והוא לא באמת מאפשר להבחן את הבן אדם כרגע. ראוי. כי לכל אחד יש בעצם ממש מספר דקות מועט לראות את החולה ולהבחן אותו. בעיקרון זה יכול מאוד להיות נכון בקופות החולים. מאחר ואני מגיעה מבית חולים, אז שוב, אצלנו זה לא אותו דבר. ניתן לקבל את הטיפול גם בבית חולים וגם... ואני מציעה את זה שוב, שגם בקופות החולים אנשים לא, אנחנו, זה לא רפואה של 10 דקות, אף פעם לא. ומוצאים את הדרכים בינתיים ממה שיש. פחות ממה שאני יודעת. זאת אומרת, אצלך זה פחות. אני מגיעה מבית חולים. אדם יכול להגיע פרטנית לבית חולים ישר, או שהוא צריך לעבור איזה... בן אדם לא צריך הפניה למיון פסיכיאטרי. ומהבחינה... זה לא כמו מיון כללי. מהבחינה שלך, נגיד, באמת מתחום הפסיכיאטריה, את רואה איזושהי התקדמות מבחינה אפילו הסברתית של מחלות הנפש, מבחינת אנשים שפונים, כי כאמור, אנשים שמתביישים במחלה, הם פחות גם פונים לעזרה, לדעתי. נכון, את רואה איזושהי התקדמות? נכון. שוב, זה תלוי... באוכלוסיות ומגזרים. זאת אומרת, יש עדיין מגזרים שבהם בקשה לטיפול נפשי זה טבו. אבל כן יש התקדמות ופתיחות של אנשים שסובלים מהפרעות נפשיות, שכן הם לא מתביישים לבוא ולהגיד, יש לי בעיה, היא בעיה כרונית, אבל אני מטופל ואני כמו כולם. וממה היא נובעת לדעתך? ממה נובעת באמת ההתקדמות? בזה שהם, שוב, אפשר לראות הרבה גם הרשתות החברתיות, אנשים שסובלים מבעיות נפשיות ובאים וככה מודים בריש גלי מול חבריהם ומספרים על החוויות שלהם. אפשר לראות שוב גם אצלנו שכשאנחנו מפנים משפחות לקבלת ייעוץ, כשיש להם בן משפחה שמאושפז, אז הם כן יותר מוכנים לקבל את זה וללכת לקבל ייעוץ. כי שוב אמרתי, זה חשוב גם לטפל בבני המשפחה של אנשים שסובלים ממשבר נפשי. אז אני כן רואה שיש יותר פתיחות. אז את רואה פתיחות. אוקיי. עוד משהו שחשבנו, שדיברנו בעצם עם פנחס, הגענו לעניין של החינוך מהתיכון בעצם. אז רציתי לשאול אם את חושבת שצריך באמת לעשות איזה שהם הסברות, או איזה יום מיוחד לתיכוניסטים, ולהסביר להם ולהעלות את המודעות בנושא הזה. זה רעיון מבורך. אוקיי, תודה רבה לך. גם יש בני נוער שסובלים מהפרעות, וזה חשוב שידעו שזה לא טאבו. נכון. שצריך לדבר על זה. אז בעצם את אומרת שיש התקדמות, אבל שעדיין באמת הנושא הוא טאבו, וכן צריך להילחם בהסברה. תמיד, כן. עם ההתקדמות עדיין צריך להמשיך. נכון. אז תודה רבה לך, מילי. רדיו קול אחר, תמיד, בחזית העשייה. לראיונות נוספים, חפשו אותנו גם בפייסבוק. רדיו קול אחר, 106 אריאל.